פרוט קלנזין פורם, פורם קלינזר, הוא קצף ניקוי עדין, רך וקטיפתי לטיפוח פנים יומיומי. תמצית הקלמנטינות המרעננת המעניקה למוצר את אופיו הפירותי רענן, והשמנים הצמחיים הטהורים של הזית מחדשים את מאגר הליפידים בעור לאחר הניקוי. התכונות המופלאות של המוצר נובעות מהחומרים הפעילים של תמצית הקלמנטינות. שמני הזית מחדשים את מאגר הליפידים בעור מיד לאחר הניקוי. אלגופיל, פילינג אלפא הידרוקסי. אלגופיל הוא פילינג במרקם ג'ל המבוסס על חומצות אלפא הידרוקסיות, ומכלול של תמציות עצות בעלות תכונות נוגדות חמצון, לכרוח והרגעת האור. תמצית ספירולינה היא המרכיב האנטי-אוקסידנטי העיקרי הנוגד את הרדיקלים החופשיים ומעכב הזדקנות מוקדמת. תמצית קוויאר מזינה את האור בחומצת אמינו, מינרלים, יסודות קורט וויטמינים. חומצה הילורונית וגלוקוזמין תורמים את פעילות ההידרציה לשיפור תכולת הלחות של האור. האור נראה רענן, רך למגע, גמיש ובעל מרקם קטיפתי. ניקס סרום, סרום הברה. ניקס סרום הינו תכשיר הברה המסייע בהברתם של כתמי אור שמקורם בייצור יתר של מלנין. כאשר מלנין מיוצר ביתר באורנו, עלולים להיווצר כתמים כהים, תהליך המכונה פיגמנטציה. הסרום מכיל את החומר גלברידין בטכנולוגיה ייחודית, המופק משורש הליקריץ ונמצא יעיל בעיכוב של תהליך ייצור מלנין. שורש הליקריץ ידוע גם כמכיל חומרים נוגדי חמצון רבי עוצמה וחומרים המסייעים בהפחתת הדמומיות בעור. בנוסף, הסרום מכיל שמן למון גרס המסייע בהפחתת דלקת ומרגיע את העור. טוקופרול, נגזרת של ויטמין E, אשר מהווה נוגד חמצון חזק ומסייע לעצירת הלחות בעור והגנה מפני נזקי שמש. ואלוברה, המסייעת בהרגעת העור ומעשירה אותו בלחות. ניקס קרים, הינו קרם עשיר המסייע בהעברתם של כתמי עור שמקורם בייצור יתר של מלנין. כאשר מלנין מיוצר ביתר בעורנו, עלולים להיווצר כתמים כהים, תהליך המכונה פיגמנטציה. הקרם מכיל את החומר גלברדין בטכנולוגיה ייחודית המופק משורש הליקריץ ונמצא יעיל בעיכוב של תהליך ייצור מלנין. שורש הליקריץ ידוע גם כמכיל חומרים נוגדי חמצון רבי עוצמה וחומרים המסייעים בהפחתת הדמומיות בעור. בנוסף, הקרם מכיל שני סוגי שמנים יקרי ערך. שמן חוכובה המעשיר את האור בלחות, מסייע בתהליכי הריפוי הטבעיים של האור ונוגד חמצון. ושמן למון גרס מסייע בהפחתת דלקת ומרגיע את האור. טוקופרול, נגזרת של ויטמין E, אשר מהווה נוגד חמצון חזק ומסייע לעצירת הלחות בעור והגנה מפני נזקי שמש, ואלוורה המסייעת בהרגעת האור ומעשירה אותו בלחות. בלו אנזיים פיל, פילינג חומצות פרי. פילינג בלו אנזיים הוא חומר קילוף ייחודי רב עוצמה המכיל חומצת אל-לקטיק, ברומלאין, ואנזימים המופקים ממקורות צמחיים. מרכיבים אלו מקלפים ביעילות תאים מתים ומבעירים את האור ומאיצים את החלופת התאים. תמצית הגאווה מוסיפה כימיקלים טובים כגון טיקוג'נין, קמפרול ומספר ספונינים ורב סוכרים עם ערכי הלחות שלהם. מרכיבים אחרים כגון אלנטואין, תמצית תוכמנית, תמצית בטטה פראית ודיאלפה-טוקופרול מוסיפים את תועלתיהם כנוגדי חמצון ולשמירת הבריאות של השכבות הלחות והרקות של האור. אבנטון, הברת פיגמנטציה. המוצר אבנטון הוא מוצר לטיפול נמרץ בפיגמנטים וכתמי גיל. החומרים להברת האור מעכבים את הסינתזה של המלנין בתוך האור. כך האור מייצר פחות מלנין וייצור היתר של פיגמנטים נוספים נמנע. האור זוהר בגוון אחיד. אסקורביל גלוקוסיד, שילוב של ויטמין C עם גלוקוז, ממריץ היווצרות צבעי קולגן חדשים ומעכב את התנוונותם. תמצית שורש תות לבן מפחיתה את תכולות המלנין ומעכבת היווצרות מלנין חדש. והתמציות, תמצית בקצור השלוחות ותמצית שורש כערורית סינית, פועלות כנוגדי חמצון ונוגדי דלקתיות. ליפורטינול. המוצר ליפורטינול מכין רטינול מקופסל עם טכנולוגיית ליפידים חכמים. בזכות השילוב של רטינול מיוצב וקוקטייל צמחי להמרצת הסינתזה של הקולוגן, תאים צעירים ורעננים כובשים את פני השטח של האור, והתוצאה הינה אפקט אנטי-אייג' ייחודי הנראה לעין.
המוצר מכיל בקוכיול התומך בפעולת הרטינול וממריץ את הסינתזה של הקולגן. רכיב נוסף הנמצא במוצר הוא צמח המקה. לרטינול השפעה חיובית על התקרנות יתר וצלקות, כתמי אור ואקנה, המרצת צמיחת התאים והסינתזה של הקולגן ברקמה האפיטליאלית בשילוב עם טיפולים מבוססי מכשירים ואור מבוגר. הסרום האינטנסיבי פועל כתכשיר טיפוח עם פעולה עמוקה אשר ניתן להאיץ בשילוב עם הידרוזומי ג'ל להשגת תוצאות מצוינות. טריוויטה, קרם לחוט ויטמין A. טריוויטה הוא תערובת ייחודית של שלושה סוגי רטינואידים. ויטמין A הינו מרכיב האנטי-אייג'ין המובהק ביותר הנחוץ לתפקוד ומראה תקינים של האור. ערכו רב בעידון קמטי אור, הברת היפרפיגמנטציה והעתת תהליכי הזדקנות האור באמצעות הגברת חלוקת ושחלוף התאים. רטינואידים ממריצים פיברובלסטים, מייצרי קולגן, מחזקים את האור וממלאים את קמטי האור לשם החלקתו. שימוש קבוע בטריוויטה מפחית באופן משמעותי את קמטי האור. לוטוס פיל, פילינג לגוון אור אחיד. לוטוס פיל הינו פילינג אולטימטיבי עם נוסחה ייחודית לטיפול ומניעה של פיגמנטציה בשל השילוב הייחודי של חומצות המסייעות בהפהרת האור יחד עם הרכיב ספי ווייט, בעל השפעה אנטגוניסטית לאלפא MSH. הרכיב ספי ווייט תורם לגוון אור בהיר וקורן יותר. תמצית פרח הלוטוס בעלת תכונות מעכבות מלנין למראה אור אחיד. קוקונט רינואל סרום מכיל שילוב של פפטיד רב עוצמה יחד עם תמצית נוזל קוקוס עשירה להפחתה משמעותית של נראות הקמטים באור. הפפטיד רב העוצמה תומך בשמירה על הצומת האפידרמלי, דבר המעניק לאור מראה חלק ויציב. תמצית נוזל קוקוס עשירה בחומצות שומן ומעניקה לחוט ומראה אור אחיד. שילוב מושלם של מרכיבים אלו יוצר סרום חזק המעכב את נראותם של סימני הזדקנות על האור. סרומר הוא תכשיר עתיר תמציות עצות ימיות הפועלות באופן סינרגיסטי להגנת האור מפני השפעתה המזיקה של קרינת UV, ללכידת רדיקלים חופשיים, להקלת תחושת אי נוחות, להפחתת קמטים ולהמרצת תהליכי הרגנרציה הטבעיים באור. כבר לאחר שימוש קצר, האור מראה שיפור ניכר בגמישותו ובמראהו הבריא והצעיר. קולגן בוסטר, סרום גמישות פלוס. סרום קולגן בוסטר הוא מוצר עם פעולה משולשת שנועד לשפר את מאגר הלחות והגמישות של האור. קולגן המופק ממקורות צמחיים מחליק את האור. תמצית שמרים וויטמין C מפעילים את הסינתזה של הקולגן ותומכים בפונקציות חיוניות, וקואנזים Q10 מונע את התפרקות הקולגן על ידי ניטרול רדיקלים חופשיים. נוסחה זו מוסיפה לאור לחות לאורך זמן, מותירה אותו חלק, אחיד ויפה למראה. ג'נסי הוא תכשיר שיקום אור רב עוצמה המסייע לתהליכי ההתחדשות הטבעיים של אור הפנים. התכשיר מכיל נגזרת יציבה ומסיסה במים של חומצה אסקורבי. אנזימים באור ממירים את הרכיב סודיום אסקורביל פוספט לויטמין C, ובכך ניתן ליהנות מהיתרונות העצומים של ויטמין C בצורה הטובה ביותר. ויטמין C הינו נוגד חמצון חזק ביותר ובריכוזים גבוהים ובעל יכולת להפרת גוון האור. בנוסף, הוא מסייע בשמירה על סיבי הקולגן ומעודד את ייצורו, מה שמוביל למראה אור חלק ומוצק ובהפחתה ניכרת בנראות הקמטים. בנוסף, התכשיר מכיל חומצה הילורונית במבנה של שרשרת קצרה וארוכה, מה שמעניק לאור לחות אינטנסיבית ומסייע לשפר את כושר עצירת הלחות באור. Magic Reach. Magic Reach קרם הינו קרם במרקם עשיר המעניק לאור לחות אינטנסיבית והרגשת מיצוק מיידית. Magic Reach מכיל ריכוז גבוה של קואנזים Q10 בטכנולוגיה חדישה המגבירה את החדירות של החומר הפעיל. קואנזים Q10 הינו רכיב חיוני בתהליך יצירת האנרגיה של תאי גופנו בכלל ובתאי האור בפרט, ועל כן הוא שומר על אורנו מפני חמצון. שמן זרעי קנאביס מעשיר את האור בלחות, מסייע בתהליכי ריפוי והתחדשות טבעיים של האור ומסייע בהפחתת דלקתיות. תמצית זרעי כותנה ותמצית זרעי חמנייה מסייעות בשמירה ותיקון נזקים הנגרמו ל-DNA כתוצאה מחשיפה לקרינת UV. שימוש יומיומי במג'יק ריץ' קרם יעשיר את האור בלחות ויסייע להגן על אורך מפני הזדקנות בטרם עת.
פומפיל, פילינג חומצות פרי. פומפיל הינו פילינג עדין אידיאלי למניעת נזק לכל סוגי האור. השילוב של חומצות גליקולית ולקטית פועל להעצמת פעילות הקילוף של האור תוך כדי הפחתת תחושת הגירוי והיובש. מבין החומצות האלפא הידרוקסיות, החומצה הגליקולית חודרת ביעילות ובמהירות הגבוהה ביותר לעומק כל שכבות האור. מחית רימונים עשירה בפוליפנולים נוגדי חמצון ומכילה ריכוז גבוה של תרכובות נוגדות דלקת וזיהומים חיידקים ויראליים. תוספת ייחודית למוצר זה היא האוסיליפט, תרכובת טבעית המופקת משיבולת שועל. מחקרים הדגימו כי לתרכובת זאת השפעה מחליקה ואפקט ליפטינג הניכרים על שטח פני האור באופן מיידי. באמצעות האצת תהליך התחדשות התאים, גירוי ייצור קולגן ושיפור אלסטיות האור, פילינג כימי זה מחיה אור פגוע מנזקי קרינה ומסייע בהפחתת קמטי אור. פיטו קולגן סרום, תמצית הברה ומיצוק. פיטו קולגן הינו תרכיז פעיל הנוגד את סימני הגיל באור באמצעות ההשפעות המדהימות של איזופלבונים, של סויה וגרגירי רשד. נוסחה זאת מעוררת ומחזקת את פעילות מנגנוני החיסון באור, מחזקת את המחסום נוגד החמצון, מונעת את פירוק הקולגן והאלסטין ומבעירה אזורים פיגמנטריים באמצעות עיכוב תהליך ייצור המלנין במלנוציטים. התוצאה היא אור רבה יותר עם מראה חלק, בהיר ובריא יותר. פרימיום היאלורון, סרום לחות פלוס. סרום פרימיום היאלורון בעל נוסחה ייחודית המכילה חומצה היאלורונית ורכיבים המחקים את פעילותה של חומצה היאלורונית. פרימיום היאלורון מכיל תמצית המופקת מצמח סן המחודד המסייעת בהגנה מפני התפרקות של קולגן מסוג I וחומצה היאלורונית באורנו. בנוסף, הוא מכיל תרכובת המופקת מהצסת שמרים אשר דומה במבנה לחומצה היאלורונית ומחקה את פעילותה. שילוב של שני רכיבים פעילים אלו יחד עם חומצה היאלורונית יוצרים סרום יעיל ביותר המסייע בהפחתת נראותם של קמטים, מעשיר את האור בשפע של החוט, משפר את מרקם האור ומעניק לו מראה זוהר ורענן. ויטלייזר קרים, קרם לחוט מולטי ויטמין. ויטלייזר קרים הוא נוסחה רחבת טווח להתחדשות האור. המוצר הוא בעל יכולות מרשימות של ליחוך, הזנה, תיקון, התחדשות והגנה על האור. נוסחת התחדשות מתקדמת זאת מפחיתה את הופעת קמטי האור באמצעות שיפור מיטבי של ייצור הקולגן באלסטין, שיקום תכולת הלחות והשומן המדלדלת במהלך היום, המרצת מחזור הדם האורי, ומגן בפני ההשפעות המזיקות של רדיקלים חופשיים. קרם זה ממצק את האור ומשפר באופן ניכר לעין את מחזור הדם, טונוס האור ומרקמו. האור נראה חלק, גמיש וזוהר. ביופפטיקס, קוסמטיקה מקצועית מבוססת מחקר.